כאבא לילדות בנות שנתיים וחצי וחמש, בדרך כלל שאני אומר שהגיע הזמן לדבר על גבולות, תוך שנייה וחצי אני סובב את הראש ואני לבד. אתם באתם לשמוע על גבולות, זה בסדר גמור. אנחנו עכשיו, מניח שזה בסדר, אנחנו עכשיו נעלה לתצפית חדשה, נפתחה לפני שנה, 70 שנה לליל הקשרים, פתחו תצפית שצופה על הירמוק, וזו הייתה התחנה הראשונה שלנו, זו הייתה תחנת הקדמה. אנחנו עוברים שם, אז אנחנו נעצור שם ונראה כמה דברים. את הפתיחה ממש של הסיור אנחנו נעשה ממצפה השלום. כולם פה? אפשר לזוז? כן. צומת פיק, אנחנו פונים שמאלה. יש פה מישהו שעוד לא היה באנדרטת השיבה? יש פה כמה כאלה? מי שלא מכיר את אנדרטת השיבה החדשה, שגם כן לפני שנתיים שלוש, לזכר שיבת החיילים ש 1951, כוח סיור, אנחנו נדבר על זה מהמצפה שנעלה, אבל אם מישהו לא היה שם, אני פשוט לא רוצה שככה תהיה הסתובבות טכנית, אנחנו לא יכולים לעשות את זה, אבל אם יש איזה שניים, שלושה רכבים שרוצים לראות את האנדרטה, פשוט לנסוע עוד איזה 100-200 מטר, להסתובב ולעלות למעלה, ואתם תמצאו אותם. יש שם שלט שנקרא מצפה ליל הקשרים, הוא נקרא בשלט, מה רשום שם? יובי הכין אותו, אני לא יודע בדיוק מה השם שכתוב. את האנדרטה אתם תראו משמאלכם, מי שרוצה. ואנחנו כולנו נעלה למעלה, אני באוטו השחור הזה ייסע ראשון, ואתם תיסעו אחריי. מי שלא ראה את האנדרטה שיסתכל עליה, אנחנו נדבר את זה מלמעלה. אז מה היעד? לאן השם? היעד נקרא מצפה ליל הגשרים, אני חושב שסוף במקרה שמישהו לא הגיע, קצת גיאופוליטיקה של ימי המשנה והתלמוד. אבי מחוכמתו התיר לאנשי מגדל לבוא לחמת פרי. הוא הבין שהאנשים האלה כל כך אוהבים להתרחק, שהתקופה הרומית איתנית, אנשים אוהבים ביום שבת ללכת למעיינות החמים. לא יעזור להם בדין, צריך בדין להתגמש לטובת האנשים. הוא הכיר את זה. שמעו זאת אנשי אומקיס, אנשי גדר שנמצאים שם איפה שהאנטנות, ואמרו למה רק למגדל? פנו ואמרו אנחנו רוצים בשבת שתיתן לנו היתר לרדת לחמת גדר, להתרחץ ולחזור. עכשיו תסתכלו, מגדל טבריה זה עוד נסבל, נכון? זה 4 קילומטר, אבל זה 4 קילומטר במישור. אבל תראו את אלחמה אומקיס, זה כבר לרדת חתיכת ואדי, ואחרי זה צריך לעלות את זה בחזרה. אבל מה לא עושים בשביל להעניג את המסר במחצאות אלחמה? 1930 ומשהו, אני לא יודע בדיוק. וזאת גדר הערים. אחת מעשרת הרי הדקפוליס. ארן סטמינגווי, בשם תומאס רנסון, אבל מי שכותב את ה... בעקבות המלצתו של מאיר אריאל, ישלתי מהספרייה, עדים בזרם, תרגם את זה יפה, אהרון אמיר יפה, אתה אומר, יש פה כמה קיבוץ. והוא כותב בשם תומאס רנסון, הגיבור שלו, עושה מסע, כמו היום, מגיעה האונייה ששטה בים התיכון לנמל חיפה, מוגנת בנמל, ואנשים יוצאים לסיור חד יומי, עוד לא היה אז את הפתח החדש, עוד לא היה רכבי אשכול יפים עם סמל של משרד התיירות, אבל היו שם המוניות שחיכו לתיירים, והם לוקחים סיור, לפי התיאור שלו חד יומי, כנראה שזה לא נראה לי סביר בתנאים שלה, לעשות חד יומי, חתרה בטח אם לנו שם בלילה, אבל הוא כותב מעט מאוד על הסיור הזה, אבל מה שהוא כותב, במעט שהוא כותב, הוא כותב את הדברים הבאים. תומאס אדסון ראה חלק קטן מארץ הקודש וחלק קטן מארצו של אי לורנס, והרבה גבעות קרירות והרבה מדבר בדרך לשם. ובדרך חזרה ישבו אם מאחור והנסיך ישב לפנים עם הנהג. תומאס אדסון ראה את רופו של הנסיך ואת רופו של הנהג, ובדרך חזרה ואתה זכר כי הדרך מדמשק לחיפה, מקום שהמגנה האונייה בנמל מתמשכת לאורך נהר, יש נקיק תלול בנהר, אבל הוא קטן כמו במפת תבליט,
קנה מידה קטן, ואי יש שם בגיא, את האי זכר יותר מכל דבר אחר במסע. אתם חכמים ממני, תקנו אותי אם יש עוד נקיק שמתאים לתיאור הזה בדרך בין דמשק לחיפה חוץ מהנקיק הזה. אני מודה, לא יצא לי לאחרונה לנסוע לדמשק, לכם אני שואל אותה שאלה. את הסיור הבא שלנו בנושא גיאופוליטיקה אנחנו נעשה, יש כמה תחנות, הסווידה וזה, שזה ככה יצא, לא יצא לנו היום, אנחנו נשלים את זה בהזדמנות. אין שום נקיק שעונה לתיאור הזה חוץ מהנקיק של הירמוך, ונשארה לנו השאלה, אבל מה זה האי? 1900 היה אי קטן ביציאה של הירמוך. נכון מאוד. איון קטן. לא כל כך קטן. 1932 אי קטן, נכון, אבל מרשים. יש שאלות. 1932, בפעם השנייה מפעיל רוטנברג את תחנת החשמל, שנה קודם לכן הוא מפעיל אותה, אבל הירמוק באותה שנה מחליט להראות את כוחו, זה נהר שיטפוני. רוב הזמן המים בו הם כמו בנחלי הגולן, רוב הזמן המים מועטים, אבל בחורף הוא מראה את כוחו, ואחת לכמה חורפים הוא רוצה באמת להראות מה הוא יודע, ולרוע המזל זה בדיוק היה חורף של 1931. המתקן, מצודת המים קורסת לחלוטין, אבל מי כמו רוטנברג התייאש, ותוך כמה חודשים הוא והפועלים מקימים את הסכר מחדש, והמתקן הזה מתחיל לייצר חשמל. ברגע שהוא עושה את הסכר, וזה לא איזה סכר אחד ראשי ועוד כמה סכרים משניים, נוצר אגם בגודל של כמה מאות דונמים. ובין האגם הזה לבין התוואי של הירדן עד היום יש איש, היום אנחנו קוראים לו אי השלום בסיבות אחרות לגמרי, אבל בשנות ה-30 האי הזה היה ממש אי בין האגם לבין הנהר, והאי הזה כל כך הרשים את תומס אדסון, שזה יותר נכון את ארנסט המינגווי, שזה הדבר היחידי שהוא זוכר מהמסע לארץ ישראל. התצפית הזאת לא הוקמה בשביל לספר את הסיפור של תומס אדסון, אלא בגלל הגשר הזה שאנחנו רואים שם. יש לו שם ששכחתי אותו, אתם יכולים לבדוק בעמוד ענן, אבל יש לו גם כינוי שנקרא גשר מספר 2. מדוע גשר מספר 2? גשר מספר 1 זה הגשר שנמצא עד היום, אני חושב שזה מול אשדות יעקב שם, איפה שבסיור של מי השלום, זה גשר מספר 1 שחוצה את הירמוק. אבל יש עוד סדרה של קשרים כאלה, עוד אחד בדרך לאלחמה, ובין אלחמה לדרעה, שם מסתיים המסלול שמה של רכבת ה... אם אפשר לקרוא לזה כבר בקטע הזה, רכבת עמק הירמוך, כן? יש עוד בין 10 ל-15 קשרים, פשוט בגלל הטופוגרפיה, פעם יותר נוח להעביר את הכביש בצד הזה, פעם בצד הזה, זה תלוי בנחלים שזורמים מהצדדים, ולכן מפעם לפעם הכביש, גם הכביש וגם גשרי הרכבת חוצים את נהר הירמוק. תארו לכם כמה זה יפה, כמה זה יפה הדרך הזאת על הירמוק שמפעם לפעם חוצה את הגשר. דעו לכם דבר מפתיע, תסתכלו ביוטיוב, תראו שאני לא מסדר אתכם, 2010 הרכבת הזאת עוד הייתה על הפסים, לא בקטע הזה כמובן, אבל בקטע שבשליטת סוריה. יש ביוטיוב, רואים, 2010, הרכבת, רכבת קיטור, רכבת של פעם, כמובן שזה לא היה באמת להסעת נוסעים, אלא משהו ככה זה שחזורי כזה, שרואים את הרכבת נוסעת, ממלא את כל האגן של הירמוך בעדים ובאשן. כמה חודשים לפני מלחמת האזרחים, אני מניח שמאז הם כבר לא עשו כאלה ניסיונות, אבל זה ללמדנו, אם אנחנו חושבים שאנחנו זוכרים בנוסטלגיה את המורשת של רכבת העמק, אז הסורים עשו עבודה הרבה הרבה יותר טובה מאיתנו בשימור המורשת שלנו. יש להם מוזיאונים שם, אני חושב יותר מאחד, שמציג את הקטרים, משוחזרים, ממורקים, צבועים. מה עכשיו קורה עם זה, כמובן שזה כבר שאלה, לא יודע. גשר מספר 2 פוצץ
על פי מילות השיר, ב-16 ליוני 46, דחילק מוטי אמרה לו, ככה היא אמרה, אחד מאותם 11 הקשרים שחיברו את ישראל לשכנותיה. אחרי שהגשר הזה פוצץ, הרכבת המשיכה לעבוד, ככה אומרים, לעוד שנה וחצי. רוצה לשיר? אני לא אפריך. 46. אנשים היו עולים על שאטל בצמח, עוקפים את הגשר דרך הכביש, ובאלחמה מחכה להם קרון נוסף שלוקח אותם לדערה, ומשם המשיכה אחרי שנה וחצי, 1948, אין יותר נסיעה על הדווי הזה, אין יחסים בין ישראל לסוריה. אבל הקו הגבול הבינלאומי, שזה יעסיק אותנו די הרבה במשך היום, קו הגבול הבינלאומי עד היום, כשאנחנו מדברים על הקו גבול הבינלאומי בין ישראל וסוריה, הכוונה היא לאותו קו גבול שנקבע בין השנים 1916 ל-1923, בחמישה שלבים, השלב האחרון והחשוב, ועדת פולן יוקוב, קובעים איכן יעבור הקו הבינלאומי בין ישראל בין המנדט הבריטי על ארץ ישראל לבין המנדט הצרפתי על סוריה. והם קובעים תיקון לסייקס פיקו, אנחנו נדבר על זה בהמשך. תדעו לכם, מזל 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 שסייקס פיקו זה לא הגבול שהיה תיקונים לסייקס פיקו. סייקס פיקו, אם אתם רוצים לדעת, חרץ את הגבולות במזרח התיכון ללא קשר לארץ ישראל, ולכן הוא גם צויר על מפה של 1 ל-2 מיליון. כשאנחנו לוקחים מפה של 1 ל-2 מיליון, זה מצוין שאנחנו רוצים להפריד קווים במדבריות שבין סוריה לעיראק. אבל כשאנחנו מדברים פה על ארץ ישראל, העובי של העיפרון עלול להיות כבר איזה 0.5 קילומטר אם לא יותר. אבל הקו באופן כללי הלך מאזור אקו, המיד זה פחות או יותר הקו של סייקס פיקו. השינוי מראה לנו על העוצמה ועל הנוכחות בשטח של שני המעצמות האלה, הבריטים והצרפתים. על מה עוד? לא, הייתי כאן, רציתי לדבר על משהו. הקו, כן. הבריטים והצרפתים, מסיבה שלא הצלחתי להתחקות עליה, אני יכול להראות, להעלות הרבה השערות, אבל לא הצלחתי להתחקות אחרי הסיבה, לא לקחו קו ישר ממורדות הגולן. אנחנו נסביר בתחנה הבאה אחד בדיוק עובר הגבול, אבל במקום להמשיך קו ישר קצת מזרחית לצמח, הם עשו לעצמם איזושהי מובלעת כזאת. עוד מעט הבטיחו לי, נשבע לכם, הבטיחו לי שיתנו לי, תדפיסו לי את המפה הזאת על A3 ויביאו לי את זה לתחנה הבאה. אבל לא הבנתי למה לא הצלחת להגיד. זה לא A3. למה הם עשו את הגבול עקום? לא, למה הם בגלל השליטה על המים. מובלעת אל חמה. בגלל השליטה על המים. האנגלים והצרפתים מאות שנים שמחו מאוד לא להסכים על שום דבר. כן. ועד עצם היום הזה, כמו שאומרים פה, וזה נכון. פה קשה לראות את מובלעת אל חמה. מובלעת אל חמה זה לא כל הירוק הזה, אלא החלק הקטן הזה שהבריטים השאירו בשליטתם. לכאן? כן, זה קטנצ'יק. במפה A3 אנחנו נראה את זה יותר טוב, רואים את זה? זה המפה של הקו הירוק, זה הכל. אבל זה מפה גדולה מדי, לא. בכל אופן, דמיינו לכם, הירמוק עד היום, קו הגבול, קו הגבול הבינלאומי לא עובר בירמוק בקטע הזה, אלא הפועל איפשהו על מורדות, ממש איפה שאנחנו נמצאים, ויכול להיות שאפילו באזור הזה של הגדר טלטלית איפשהו עובר הגבול הבינלאומי, ככה לאורך הרכס, מה שמשאיר את אלחמה ברשות המנדט הבריטי לארץ ישראל. מין איזה סיבוב כזה, ואז לאורך באמצע הירמוק, מאמצע הירמוק עד לאזור שאנחנו נמצאים, יש איזה מין נקניק כזה, מין מסדרון כזה צר מכיוון מעגן, מכיוון קיבוץ מעגן, נקניק כזה שעולה לאלחמה, אולי עד שב-1948
בשליטת ישראל. איזשהו משולש גבולות מפה, ככה תמיד אנחנו חוזרים עכשיו אחור במכונת הזמן, מפה למעלה המנדט הצרפתי על סוריה, מפה יש את הדקניק הזה שייך למנדט הקריטי על ארץ ישראל, באמצע נהר הירמוק ועלה שייך לאמיר עבדאללה, המנדט הבריטי על טרנס ג'ורדניאן, שמהר מאוד הפך לחצי עצמאות ואחר כך עצמאות של האמיר עבדאללה. 1949 נחתם הסכם הפסקת האש, הסכם הפרדת הכוחות בין ישראל לסוריה, כרגע אנחנו נמצאים בשטח צרפתי, אנחנו נמצאים על הגבול. בהצהרת בלפור הירדני גם שלנו, שתי גדות לירדן. לא, זה ירדן. לא, לא, הגבול אנחנו נתצפת עליו. גבולות ירדן. חברים, זה גבול ישראל ירדן. חברים, הדברים יהיו הרבה, יש לנו שתי תצפיות בהמשך ודברים יהיו הרבה יותר ברורים בהמשך. לא חייבים להבין הכל עכשיו, ויהיה דברים שאנחנו נבין בהמשך. עכשיו אני מבין, יהיה בסדר. מעבר לירמוק זה ירדן, סוריה אנחנו לא רואים. סוריה, מי שרוצה לראות את סוריה, הגבעה שם למעלה היא עדיין, קשה לי להיות בטוח מפה, אני חושב שזה עדיין ירדן, אבל משמאל הגבול עם סוריה. זאת אומרת, אנחנו בכלל לא רואים מפה את סוריה. ירדן, זה כבר ירדני. דיברתי עכשיו על תקופת המנדט הבריטי. 1923 נקבע קו הגבול הסופי. אם הייתה לו מפרחה, 1940. סליחה, שוב פעם, אני סליחה שאני מתערב, אבל אנחנו אמרת, אנחנו נבין את זה אחר כך. פה אין תצפית של הגבולות. אנחנו מפה ניסה אחר כך נביא מצפי השלום, תצפית לכיוון הכנרת. נסיים תחנה ארוכה שם, ואז נפנה מזרחה לקיבוץ מצד. שם יהיה תצפית של הגבולות של סוריה, ירדן וישראל. נכון להיום. כן? והחלק הירדן, שני דברים, אולי בזה קיפס ישראלי, כן ישראלי, לא משנה. 1948, מלחמת העצמאות. הצבא היחידי שמשיג הישגים טריטוריאליים בתוך ישראל זה הצבא הסורי. למעט הצבא העיראקי, נשים את זה בסוגריים. בוואדי ערה. הצבא הירדני, צבא, כן, אבל ירושלים הייתה בינלאומית, בשטח הריבוני של מדינת ישראל. בשטח החלוקה. אתה מתכוון בשטח שיועד למדינה יהודית. בשטח שיועד למדינת ישראל, בתוך קו גבול שמוגדר כקו הגבול הבינלאומי עוד מ-1923. הצבא הסורי, יש לו 60,000 דונם. על פי האום, על פי משקיפי האום, 60,000 דונם בתוך שלוש מובלעות, המובלעת הצפונית, המובלעת המרכזית והמובלעת הדרומית. הכל אנחנו יהיה הרבה יותר ברור ממצפי השלום, אני מבטיח. ועל פי הסכמי הפסקת האש, למה הם הסכימו, תכף גם על זה נדבר, הסורים מהמצפה השנייה, אבל הסורים מבטרים על ההישגים שלהם, כמובן לא מתוך רצון טוב, בתנאי שהשטחים האלה יישארו שטחים מפורזים. על הפירוש, מהם השטחים המפורזים, מה מותר ומה אסור, יהיה עימותים במשך 19 שנה, שהסוף שלהם זה מלחמת ששת הימים, גם על זה אנחנו נרחיב. 1951, בפעם הראשונה, כאחרי שנתיים, ישראל מחליטה להפגין נוכחות באלחמה. מדוע היא לא הפגינה נוכחות קודם לכן, השטח הזה, תראו, אין פה שום שטח שאפשר לאבד אותו.
באלחמה יש עיר ערבית. אחרי שנתיים פתאום מגיע כוח ישראלי, הסורים שיושבים פה במבנה הזה, כוח סורי, כוח משמר גבול סורי, פתאום אחרי שנתיים שאף אחד לא מגיע לפה, רואה פה שני רכבים ישראלים, כוח של צבא ושיטור. בכביש הזה, כן, בכביש הזה היה קיים. מגיעים בכביש הזה, בבודקה הזה עוצרים אותו, לא יודעים בבודקה הזה או בבודקה הזה, אחד מהם, חיילים סורים עוצרים את הכוח בצומת עלייה לפיק. אז קראו לזה צומת העלייה לפיק. היום בשלט כתוב לנו מג'דל שמס, אז היה כתוב פיק, זה צומת העלייה לפיק, הכביש הזה. עוצרים אותם, מה אתם עושים פה? מתחיל ויכוח, האלה כנראה לא כך ידעו אפילו ערבית. אומרים להם, אנחנו כוח שיטור, אנחנו נוסעים לאלחמה וחוזרים. אמרו להם, אתם לא נוסעים, אמרו, אנחנו כן נוסעים, התחילו לנסוע, ירו עליהם, התחילו לחזור. אחד הרכבים הצליח לחזור, אחד נשאר בשטח, שבעה הרוגים, שני נעדרים, אחד עד היום נעדר, אחד הצליחו להחזיר בתמורה לשבוי סורי. בתגובה לזה שזו הפצצה ישראלית על אלחמה, אבל התגובה האמיתית שקורית בפועל, מתפתח איזה יום קרב, חיל האוויר כאן היה לו די כישלון, שאחר כך מהכישלון למדו שצריך לפתח שדבר הכי חשוב זה חיל האוויר, כלומר חיל האוויר במידה רבה נבנה על הכישלון הזה בהפצצה של אלחמה. ומה שקורה מאותו רגע, התפנית של אלחמה, זה שמאותו רגע השליטה בשטחים המפורזים הופכת להיות מין חלוקה בפועל של השטחים האלה בין ישראל לירדן, כשישראל משתלטת על 80% מהשטח וירדן וסוריה משתלטת על 20% מהשטח, ואותם 250 אלף, פרט לאלחמה שנמצאים בתוך מובלעת סורי, 2500 סורים שהיו בשטחים המפורזים האלה מפונים. אז זה היה הקדמה לסיור. את הסיור עצמו אנחנו נתחיל מהתצפית בכפר חרוב. תרשמו בווייז, מצפה השלום, כפר חרוב, קל מאוד להגיע לשם. שם נעשה את... השיבה האלה שנהרגו זה העניין לשיבה? כן, בדיוק. על השיבה שנהרגו עוד מילה אחת, זה היה סיפור די עלום, שבכל סיפורי דרך אמרו, יש סיפור כזה שיבה נהרגו, הפרטים לא היו ידועים. מורה דרך בשם גיל ברנר, התחיל לעשות את שביל אלי כהן, ותוך כדי נחשף לסיפור הזה והבין שהסיפור הזה, הפרטים שלו כמעט לא ידועים. הוא איתר ככה בדרכים כאלה ואחרות, הוא איתר את המשפחות. לא את כולם אגב. אפילו לא את כולם, הוא הצליח לאתר, והחליט שהוא עושה אנדרטה לזכרם, ביחד עם הפסל שעבד איתו בשביל אלי כהן מגנוסר, יובל לופן. הם עושים שם שתי מצבות, אחת שמספרת את הסיפור, אחת ידיים. ידיים, כאלה רואים טביעות ידיים, הוא מספר יובל שכל רכב שעצר פה ושאל אותו מה אתה עושה, התעניין, אמר לו בוא תשים פה את היד, צייר לו את היד והידיים האלה זה איזשהו סיפור כזה. איפה אנדרטה נמצאת? איפה אנדרטה נמצאת? פה למטה. אם היית ממשיך בצומת פיק, עוד קצת ישר ומסתובב מחסון, תרד למטה, לא היום, פעם אחרת, אתה תראה בצד שמאל שאתה יורד. אני רוצה משהו ברשותך. לוי, בוא נעשה את זה, בוא נעשה את הדבר בתצפית שם. זה מה שאני רוצה. בדיוק, חבר'ה, בוא נעלה את התצפית האחרונה כאן. אזור שאנחנו רואים, אז כמו שנאמר, בגבינו רמת הגולן, סורי צרפתי, נפנה מבטנו ימין שלכם לכיוון דרום, אנחנו רואים את האפיק של הירמוך שכבר דובר עליו. רואים שם מבנה על ידו צאלון פורח, מזהים. שם נקודת השאיבה אל המנהרה שחוצה את הרכס של פונקיס ומובילה את המים מהירמוך. תהיה גם תעלת האור שנבנתה בשנות ה-50. במקביל, הסורים עובדים, אנחנו נראה לכם.
את קו ההטייה שאנחנו מכירים. לא, אמרתי, בסדר, שנראה את זה בהמשך. אז זה הרכס של אום כיס למעלה, אחת מערי הדקפוליס, גדר, כמו שיש בטבריה. יש טבריה ויש חמת טבריה, שזה המרחצאות, אז פה יש חמת גדר. אנחנו רואים פה את הכביש שנוסעות פה שתי המכוניות, רואים מחסום, ומאחריו רואים תל כזה, תל. זאת חלק מחמת גדר, מלחמה העתיקה, העיר או הכפר שכבר הוזכר קודם, הולך משם ושמאלה, רואים את המסגד, יש שם עתיקות של מהתקופה הרומית, בתי מרחץ וכולי. ושאלה פה גברת, למה ויתרנו על זה? היה ויכוח בין בן גוריון למשה שרת. משה שרת אמר לבן גוריון, עזוב, נלחמנו עכשיו, עברנו את מה שהיום אנחנו מכנים מלחמת העצמאות. השלושת המובלעות האלה, אחת פה, אחת בצפון הכנרת ואחת בעזזיית גבעת האם, נעזוב להם. זה מה שהזכיר מנור דביר קודם. זה היה שלנו, כבר דובר את זה, אבל אנחנו... לא. רגע, ויתרנו על זה, על אלחמה, ויתרנו על זה. קשה לראות אותו פה למטה, זה המובלעת שדובר עליה. זה לא הכפר אגב, הכפר היה סורי בכל מקרה. אני גם לא הבנתי, אני מה שאני יודעת שזה היה אזור מפורז, כן, אבל ישבו פה בסורים בפועל. בפועל, כן. בפועל, על זה אני אדבר, וזה התוצאה של השיבה. הוואדי שמפריד בין ירדן לסוריה, גבול ואדי שלאלה. נחל המפלים, הוא מאיתנו ושמאלה, ושם הגבול, כמו שבינינו, בין סוריה וסוריה, ירדן זה ארוכד, בין ירדן לסוריה. אתה מדבר עליו שם. הכפר שנמצא פה זה מוחייבה. כפר ירדני, הוא נמצא פה, הוא נקרא מוחייבה תחתה. ושם מוחייבה פוקה, אבל זה גבוה מזה. אבל בגלל והעליון לפי הזרימה של הרוקד. כשאנחנו מדברים על מפעל המים, הירדנים פה בונים סכר, מתחילים לבנות סכר על הרוקד, אפשר לנסוע אל הסכר בצד שלנו, מנהרה בתוך ההר, באורך של 200 מטר. ובצד שני הירדנים, היית שם גם כן איפה שהם בנו, בעוגן, בשביל עוגן, לבנות את הסכר על הרוקד. היום, היום עוד נקודה אחת לגבי הסכר ההוא. זה בעצם מה שה... הסכר ההוא, למעשה האגם שנבנה מאחריו... אנחנו נדבר על הכל ממצפה שלושת הגבולות. שלום. רגע, חבר'ה, נוסעים עכשיו למצפה שלום. מנור. שלחתי לכם אימיילים. אתם חושבים שם את האצבע על הלינק של הווייז. לא הייתי, אני חושב שיצאת כמו מקצוע. חבר'ה, עכשיו מתחיל הסיור. מה שהיה עד עכשיו זה היה בונוס. גילינו פתאום, גילינו ככה שיש לנו, עשינו חישוב זמנים וראינו שיש לנו זמן, אז עשינו את התחנה, את התצפית הקודמת, זה היה בונוס. עכשיו הסיור מתחיל. קדם. קטע שכתבתי באיזה רגע של השראה והגות, אני מקווה שאתם תאהבו את זה. הגיאוגרפיה ההיסטורית של ארץ ישראל מתחילה בשבר הסורי-אפריקני. מאז היא מסדרון צר בין הים ובין המדבר, מסדרון שאינו אלא מעבר לכאורה בין הציוויליזציה הגדולה של הדרום אל הציוויליזציות הגדולות שבצפון ולהפך. מעבר שבו צועדים חילות הדרום לכבוש את הצפון ובו צועדים חילות הצפון לכבוש את הדרום, דרך הים הקדומה, ואדי ערה הקדמון, מגידו. החיים במסדרון אינם אלא חיים במסדרון. אלה שחיים במסדרון חייבים לפתח תכונות מסוימות כדי לשרוד, ואלה התכונות שחייבות להתבטא בזהות, ואלה התכונות אשר במסגרתן נהפכת הזהות לתרבות. משהו בחיים של המסדרון, כאשר האדם והחברה והזהות והתרבות הם המסדרון שאותו רומס הכובש מדרום בדרכו אל הצפון ולהפך, מזכיר את העשב הנמוך הנרמס ברגלי האדרים השועטים בו
אך שוב מתיישר, שב ומתיישר כשוך השעתה. בארבעת אלפי שנות ההיסטוריה העברית-יהודית-ישראלית התקיימה ישות עברית עצמאית בארץ ישראל, ישראל רק בפרקי זמן קצרים מאוד כמו עבובים. תקופת בית בבית דוד ובית ראשון על הקרע שקרה ירובעם אשר הסתיימה בחורבן שומרון קודם ובחורבן ירושלים לאחר מכן. מלכות החשמונאים שהחלה במרד יהודה המכבי והסתיימה כה מהר, ובכל זאת בזה המסדרון הצר, בתקופה המסתרת מימי האבות ועד לחתימת המשנה, שסך כל תקופת העצמאות המדינית מהן הוא כ-400 שנות מלכות בית דוד ו-120 שנות מלכות בית חשמונאי, נוצר המסד הרוחני של הדתות המונוסטאיסטיות הגדולות. כאן במסדרון הקטן והצר נולדה האמונה הגדולה ונולדה גם הכפירה, נולד המשיח, נולד חזון אחרית הימים, שאולי כרגע כולנו חצינו ברגע זה את מפתנם. קטע יפה, לצערי לא אני כתבתי אותו, באמת כתב אותו עמוס קינן. ראו איזה פלא, 2000 שנה יהודים רצו לחזור למקום שבאמת היה מסדרון בין אימפריות, ורק לתקופות מאוד קצרות היה בו אישות עצמאית. וב-1916 אדון בלפור, באיזושהי הצהרה ככה די אמורפית, בלי גבולות ובלי פירוט, מצעיר שאנשים שרואים את עצמם כצאצאי המסדרון הזה יכולים להקים פה בית לאומי. וההצהרה הזאת מקבלת תוקף כעבור שבוע כשאלנבי נכנס לירושלים. הרי מה שווה הצהרה הזאת, פה בכלל שולטת אימפריה עותמנית. ואז במשך התקופה הזאת מתחילים לדון על הגבולות, לא נלא את הפרטים, אבל השלב הסופי, 1923, ועדת פולה ניוקוב קובעת את הגבולות הסופיים, כשגם הציונים, בעיקר פנחס רוטנברג, מתוך האינטרסים שלו, מנסה להשפיע על הגבולות, בעיקר בנושא מקורות המים. הגבול הרצוי היה ליטני, אבל מה שמעניין היה שעל שולחן הדיונים כל הזמן עלה מחדש המושג מדן ועד באר שבע. מדוע עולה המושג התנכי הזה על שולחן הדיונים? משום שהמסדרון הזה מעולם לא היה ישות עצמאית, הוא תמיד היה חלק מאימפריה, ועכשיו צריך פתאום לקבוע את הגבולות של המסדרון, שאף אחד לא ברור לו מה זה ארץ ישראל. ארץ ישראל ששנים, ארץ ישראל ירושלים, אבל אף אחד לא יודע מהם הגבולות של ארץ ישראל. אז אמרנו סייקס פיקו מחלק את המזרח התיכון בקווים מאוד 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 גסים. לאחר מכן יש את הסכם זמני שהצרפתים והבדואים רבים ביניהם, זה התקופה שבה ארבעת היישובים היהודיים מתפנים ואחר כך חוזרים, יש את קו דוביל וכל מיני הסכמי ביניים כרגע ואחרים, כאלה ואחרים. ואז בסופו של דבר פולן יוקוב מגיעים והם אלה שקובעים את כל הגבול מראש הנקרה עד לדן, מקורות לרגלי הבניאס, ואז הגבול לרגלות הרמת הגולן עובר לכאן. כשמה שמנחה את הוועדה הזאת זה בעיקר להתחשב בצרכים המקומיים, מה שנקרא ברחל ביתך הקטנה, בפרטים הקטנים, לא לנתק את האנשים ממקורות המחיה שלהם, מהשדות שלהם. וכך נקבע למשל דבר מאוד מוזר, תסתכלו כמה מוזר, לא קיים אני חושב בשום מקום אחר בעולם. איפה עובר קו הגבול באזור הזה של צפון הכנרת? 10 מטרים מקו הגבול, 10 מטר מקו המים, זה שייך למנדט הבריטי על ארץ ישראל, כשלדייגים שנשארים בצד השני יש זכויות דייג. איזה הסכם כל כך, כל כך משונה. כן. עוד פעם אני אחזור לנקודה אותי. אנחנו רואים פה את קיבוץ עין גב, זה כפר נופש עין גב. זה העון. העון עין גב, סליחה שם. כן. העון
ההון כבר הנופש אין גב, ואחרי האין גב אנחנו מוסתרת לנו כבר אין גב. רגע, אל תבלבלו אותי. ההון שם, זה כבר הנופש, זאת אין גב. מעבר לאין גב, 3 קילומטר למעלה, נוקייב, זה כבר כפר סורי. דרך אגב, אין גב קרויה על שם נוקייב. הם באו ב-1937, חצו בספינה מטבריה לכיוון אין גב עם כל החלקים של החומה והמגדל, הקימו את החומה והמגדל לא שם אלא פה, איפה שהיום הכפר נופש. וחשבו איך לקרוא ליישוב הזה, הלכו לערביי נוקייב, שאלו אותם, תגידו איך נקרא פה? אמרו להם נוקייב, זה לא באמת נוקייב, זה עם הגימל, עם של הערבים. אמרו וואלה נוגב, נעשה מזה אין גב. אין פה הרי לא אין ולא גב, נכון? אנחנו פה על שפת הכנרת. זה לא מבוסס על איזה שם של יישוב עתיק? עתיק, לא, זה מבוסס, אם נוקב מבוסס על יישוב, לא, זה נוקב. איפה בדיוק נוקב? רואים את ה... נוקב אנחנו לא רואים אותה, זה מעבר למוסדר מאחורי הפיסטין הזה. עכשיו, איך, למה בכלל נוצר המצב הזה שהקו גבול הבינלאומי עובר עד נוקייב, 10 מטר מקו החוף, ואז פתאום לאורך המצוק קו הגבול הבינלאומי עובר ממש איפשהו כאן למרגלותינו, בחלק הגבוה של המצוק, ואז לכיוון אל חמה, ואז הנקניק הזה שאמרנו סובב אל חמה, ואז לאורך הירבוק. לא רצו להפריד אנשים מהאדמות שלהם, האדמות האלה כאן היו שייכות לבעיים, מנוגב עד האון ואפילו דרומה משמד מעגן, זה אדמות של הבעיים. אנחנו מכירים את הבעיים שבאו לחיפה ולאקו, המקומות הקדושים, מה שפחות ידוע זה האפיזודה הזאת שהם גם ניסו להקים פה קהילה ולרכוש אדמות ולהתיישב ולעשות חקלאות. אומג'וני, קנו מהבעיים. וגם את האדמות האלה בחלקם אין גב קונה מהבעיים, ובגלל שהבעיים הם באוריינטציה לכיוון חיפה ואקו, לא רצו לנתק אותם מהמקומות שלהם, ולכן המובלעת הזאת היא בעצם בזכות הבעיים, יש לנו את הקו הגבול עובר כאן. אין גב נרכשה מהבעיים, עד היום שלהם שם איזה בוסטן שהם קוראים לה בוסטן הפרסי, יש שם כמה שרידים. אין שוירח פרן מהאון, פתאום התחיל לשפץ. ביי, זה הביים בנו את אין שוירח. אז ככה, קו הגבול בין שני מדינות ידידותיות שלא חשבו על ענייני האסטרטגיה והגנה, אלא על צרכי התושבים, שזה טוב ויפה, כל עוד המדינות הן ידידותיות. למה שוירח את המובלט הזה של אלחמה? בצד ה... אמרתי בהתחלה שאני יכול להעלות כל מיני השערות למה עשו אותם מסביב לאלחמה, אבל לא מצאתי את ככה איזה ציטוט של הדיונים למה בדיוק הם עשו את זה. יכול להיות שאפילו אלחמה עצמה שהבריטים רצו את פיזית את המעיינות החמים ככה קסם להם, אפילו זה גם השערה הזאת היא טובה כמו כל השערות שאני יכול להציע. 1948 נוצרות מה שנקרא שלושת המובלעות של השטחים המפורזים. השטח הדרומי, אנחנו יכולים לראות אותו בעין, לא צריך להסתכל על המפה, הוא מקו נוקייב, קצת דרומית לנוקייב, פה לאורך המצוק, כולל יישוב שנקרא קצת לא לכיוון הזה, תאופיק אל תחתה בתחומי ישראל, ואז אנחנו רואים שם איזה גבעה שעליה בנוי תל קציר, גבעת רוג'רס. כל השטחים שמשמאלו, השטחים המעובדים, הם חלק מהשטח המפורז, הגבול עובר על קו המצוק, עד אם אנחנו רוצים לסמן את הגבול את הגבולות המדויקים, כביש שעול 92 נדמה לי מספרו, שעולה לאלחמה עד קיבוץ סעון. קיבוץ סעון יושב על הגבול של השטח המפורז בתוך סוריה. 3 יישובים אנחנו רואים בעין שנבנו אחרי 48, אחרי 49, בתוך השטח המפורז, בניגוד גמור לאיך שהסורים פרשו את ההסכם של השטחים המפורזים, ואליהם העון, מעגן ותל קציר. אז זה השטח המפורז הדרומי שאותו אנחנו רואים בעיניים, בערך 15,000 דונם.
ויש עוד שני שטחים מפורזים, אני אעמוד פה. יש את השטח המפורז הצפוני שעליו משתלטים הסורים, ויש את השטח המפורז המרכזי שהוא המשולש הזה פלוס איזה נקניק כאן לאורך הירדן, והשטח הזה פה לאורך הימה היה פה יישוב עברי, השמורה, פה בקטע הזה מה שנקרא דרדרה, ימת החולה. היה פה כל הרצועה הזאת הייתה שלנו, אבל לא היה כביש, היו צריכים להגיע לשם בספינה. אז כל השטח הזה, ועכשיו היה על השטח הזה נתנו לסורים להשתלט, נתנו להם ככה, הם ראו משהו צריך לתת להם בקרב על ההשתלטות. המובלעת הדרומית, חוץ מהנקניק הזה של אלחמה, ישראל השתלטה על 90% מהשטח, זה לא מסומן פה, אבל בין עין גב לעון, איפשהו בקו שלנו, השטח הזה בכלל מוגדר כשטח מפורז בשליטת ישראל היסטורית, בגלל שהשטח הזה נרכש מהבאים, היסטורית הוא נחשב לתחום מדינת ישראל. בשנות ה-50 ישראל רוכשת מהבאים, עדיין היה לבאים פה חזקה על השטחים, ישראל רוכשת מהבאים בהתחלה זכות לאיבוד הקרקע, ובסוף זו רוכשת את כל האדמות האלה בכסף מלא מהבאים, ככה ממש בשנות המדינה, שנות ה-60. ועכשיו נותר המלחמה על השטחים המפורזים של הקו גבול, על השטח המפורז המרכזי. זה מה שמצויר שם בירוק? המשולש הזה, כן. השטחים המפורזים זה מה שמצויר בירוק. השטח המפורז הדרומי לא נמצא כאן במפה. משמר הירדן הייתה, משמר הירדן הישנה הייתה במרכז המשולש. במרכז המשולש. הם הצליחו להגיע עד, איך קוראים לה, איפה שיש לנו סיור. ירדה. כן, אחרי בית ירדה היו התקדשויות, או עברה ידיים מפעם לפעם, אבל הם הצליחו לקדם את הכוחות שלהם עד לפה, לכן עשו קו חץ לכיוון הזה, חץ לכיוון הזה, וככה קבעו את השטח המפורז. למה הם בכלל נסוגו הסורים והסכימו להשאיר את השטחים האלה מפורזים? הם השיגו את זה במלחמה. הם רצו שלום. לא היה להם ברירה. הם גם רצו שלום באיזשהו שלב, כי לא היה להם ברירה. היה כבר תקדים. ישראל הרי השיגה שטחים בתוך סיני, שטחים עצומים, יגאל אלון וכל החבורה האקטיביסטית שלהם היה, רצו לשעות להגיע עד קהיר, עצרו אותם, הבריטים, הצרפתים, בן גוריון, לפעמים הם עשו בגניבה, אמרו כאילו לא שמענו והתקדמו עוד עד שידין ובן גוריון מעמתי, נתנו להם פקודה חד משמעית, תעצרו עכשיו. כן, מבצע חורב, המבצע האחרון, ואז הם נסוגו... אחרי כיבוש אלת? כיבוש אילת לא נכבשה, אילת נכבשה בטיול שנתי. חורב בשנה, איזה, מה תאריך? סוף 48. ישראל נסוגה לקו הגבול הבינלאומי, וזה יצר תקדים. הסורים ידעו שהאום יצפה מהם לאותו הדבר, שהם יסגו מהשטחים שאותם הם כבשו. אבל אם זה לא מספיק, ישראל גם נתנה רמיזה ברורה מאוד לסורים, שאם הם לא יסגו מהשטחים האלה, ישראל רוצה לחדש את המלחמה. והסורים הבינו בשלב הזה שאם הם לא הצליחו במלחמה, כששבעה צבאות ערב נכנסו בישראל, אז עכשיו כשיש כבר הסכם עם ירדן וכשיש כבר הסכם עם מצרים, מה שמשאיר אותם לבד, אין להם הרבה ברירה, והם מהר מאוד נסוגו מהשטחים המפורזים, בתנאי שהשטחים האלה יישארו מפורזים. אבל לא היה בהסכמים, אף אחד לא הגדיר לעומק מה זה אומר שטח מפורז, וזה נתן את האפשרות לפירושים. בן גוריון אמר על זה, הצרה היא שהסכם שביתת הנשק עם סוריה יכול להתפרש לשתי פנים, וכמעט כל צד צודק לפי דרכו. וכאן אנחנו נכנסים ל-19 שנה של התקדשויות בגבול. השנתיים הראשונות היו מאוד רגועות. היה ועדה של שביתת הנשק פעילה מאוד, הסכמים, דיבורים ישירים בין ישראל לסוריה. היה גם איזה שלב שדיברו על הסכם שלום של קבע, אבל זה איכשהו התמסמס.
ואז מצב בגבול הוא רגוע, פרט לכמה סכסוכי דייג בין אינגב לבין הסורים בפתחה. צריך להזכיר, ואנחנו עוד נדבר על זה, אנחנו קיבלנו את רמת הגולן ריקה מיישובים, חוץ מ-6,000 דרוזים בצפון, קיבלנו את רמת הגולן ריקה. אבל ברמת הגולן של 1947 היו 128,000 סורים, צ'רקסים, בדואים, בדואים בעיקר, אחר כך צ'רקסים, טורקמנים מכל מיני עדות, מפוזרים על פני 250 כפרים. הצפיפות של הכפרים והצפיפות של האוכלוסייה ברמת הגולן הייתה אדירה. היום לשם השוואה יש 20,000 יהודים ועוד 20,000 דרוזים בשטח של רמת הגולן. אז היה קצת סכסוכים מקומיים, אבל בסך הכל היה די רגוע. 1951, לפני אלחמה, השטחים המפורסים נכבשים בפועל, 80% על ידי ישראל, 20% על ידי סוריה. אבל יש עוד איזה שנתיים שבמהלכם עדיין יש מגעים באמצעות חשאיים בין הישראלים לסורים. 1953 יש מפנה נוסף ומתחילים התכתשויות. עד 1964 יש 11 שנה של התכתשויות חוזרות ונשנות, כשלמדינת ישראל יש אינטרס גדול מאוד לא לתת להתכתשויות האלה להסלים לכדי מלחמה. למה? מכל מיני סיבות. א', כי בן גוריון זאת הייתה הגישה שלו, הוא רצה לפתח את הארץ, היו אתגרים חדשים והוא לא רצה מלחמה. דבר שני, באיזשהו שלב ישראל מתחילה להגות את פרויקט המוביל הארצי, וכל עוד הפרויקט הזה לא תם ונשלם, האינטרס זה שיהיה שקט בגבולות. ובכל אופן יש אירוע אחד שראוי לציון בתקופה הזאת, לא בגלל שהוא יבנה איזשהו מפנה משמעותי, אלא בגלל הסדר גודל שלו, וזהו מבצע עלי זית בכנרת. מבצע שהעובדה שהוא לא הבנה תפנית והוא לא התפתח לכדי מלחמה מעידה מה הצד השני חשב על ישראל ואיך הצד השני העריך את היכולות שלו אל מול ישראל. והכוונה היא למבצע, אותו מבצע שמכונה גם מבצע כנרת. בלילה אחד שבעה כוחות של צה"ל, מה שהתחיל כמבצע גדודי ולכן פיקד עליו מג"ד אריאל שרון, שבעה כוחות ישראלים מנוקייב ועד שפך הירדן נותנים מכה אדירה בלילה, באיזה 9 או 10 בערב נשמעת, עוד לפני שנשמעת הפקודה הישיריות, דווקא הכוח של מאיר הר ציון ככה יורה בטעות, איזה פליטת כדור מישהו שם יורה כדור, מתחילה התכתשות פה אדירה שבסופה הסורים חוטפים מכה אנושה, על איזה 60 הרוגים בשטח, עוד הרבה שבועים והרבה פצועים, אבל הדבר הזה עובר בשתיקה. זה היה ב-1955, שום דבר לא קורה מזה. עוד שהגיעו על הימת הכנרת או שהגיעו מצפון ומדרום? הגיעו גם דרך הים וגם באיגוף מכאן, הכוח של מאיר הר ציון מפה עשה איזשהו איגוף למוצב בקורסי, שזה היה מוצב מאוד גדול וחזק. אז גוליבר נהרג. גוליבר נהרג יותר הלאה באזור הלונגל שם, קצת צפון. יש אנדרטה בחוף כינר. חוף כינר, בדיוק במקום, היה שם כפר סורי בשם עקב או עקוב, שם נהרג מנחם גוליבר. אבל העובדה שהמבצע הזה לא התפתח ליום קרב. מטרת המבצע, יש על זה הרבה ספקולציות. הסיבה הרשמית זה ההתכתשויות בכנרת, אבל ישראל קיבלה גינוי, כי על המבצע הזה לא היה שום פרופורציה למה שקרה לפני כן. זה ירי לעבר סירת דייק, זה כאילו היה תירוץ. מה שכנראה היה זה שהמצרים חתמו עם הצ'כים על עסקת נשק מאוד מאוד גדולה, וזה איזושהי עזרה למצרים. סוריה רצתה לחתום עם מצרים, מה שבסופו של דבר הופך להסכם ההגנה, הברית הגנה הסורית מצרית, וזה איזשהו אות למצרים שישראל יכולה להגיב חזק מאוד, ושאם יתפתח איזשהו עימות לכדי מלחמה, אז שישראל יהיה לה את היתרון הזה שב...
לפחות ברגע הנתון הזה הסורים באזור הזה במצב ביש, כל המוצבים שלהם קיבלו מכה אנושה. התפנית הבאה חשובה, ואני ככה לא מזכיר בכוונה מבצעים כמו מבצע חרגול בתאופיק, או מבצעים כמו מבצע סנונית, מבצע שקשל של כוח של סיירת גולני והשייטת כאן בנוקייב. היו כל מיני מבצעים, היו תגובות, היו פעולות תגמול, היה סירת משמר בכנרת שנפגעה, אבל ב-1964 חל המפנה האמיתי. המפנה מתחיל בתלדן, אבל הגורמים לו, הרקע, זה כל מיני דברים שקורים לפניכם. השלטון הסורי מתחלף, לא בפעם הראשונה, מהפכה, 1963, עולה לשלטון הבת, שהיו מאוד קיצוניים. וב-1964 יש גם חילופי גברה בישראל. למטכ"ל נכנס רבין, לפיקוד צפון נכנס דדו, קצין אגם בר לב, ויחד איתו גם הוא לוקח דדו את דן לנר, וכל החבורה, יגאל אלון נמצא, הוא נחשב, אמנם הוא בסך הכל שר העבודה, אבל הוא השר שנחשב בממשלת אשכול, השר שהכי מבין בביטחון, וכל החבורה הזאת זה בדיוק אותה חבורה שבמבצע חורב היו שם ביחד בתוך סיני, חבורה מאוד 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 אקטיביסטית, וסוף סוף אחרי כל כך הרבה שנים החבורה הזאת היא שוב ביחד, והחבורה הזאת יש להם חסך ילדות. ב-1948 היה להם את התשוקה כבר להגיע לתעלה, ובן גוריון וידין לא נתנו להם, ועכשיו יש להם, עומד מעליהם, לא בן גוריון אלא אשכול, שהוא הרבה יותר נוח כי הוא היה אדם מדהים, אולי ראש הממשלה הכי מדהים שהיה בישראל, אבל בענייני בתיכון הוא אומר, אני בענייני בתיכון לא כל כך מבין, אז אני ישיר את שיקול הדעת לרמטכ"ל ולחבורה של צה"ל. וזה נתן להם פתח אדיר. הדבר הראשון שעושה דדו שהוא נכנס לתפקיד, אלוף פיקוד צפון, מחר ייסע רכב בתל דן. מה זה תל דן? תל דן, המעיינות של הזרמקים, אין לי, שאין דן בתחום ישראל, אבל הגבול עובר ככה לא למרגלות התל, אלא ממש בצמוד לתל, ואין מקום להעביר דרך ביטחון. הדרך ביטחון היא כבר צריכה לעבור 20 מטר בעומק סוריה, עוד לפניו רוצים להעביר שם גדר ביטחון, אבל ככה זה לא הולך, כל הזמן יורים שם מנוחלה, מגיע דדו, אומר מחר ייסע שם הרכב. על הרקע הזה מתפתח יום קרב שבמהלכו יורים על קיבוץ דן. ישראל, עוד מימי בן גוריון, ההחלטה הייתה שחיל אוויר מפעילים רק בתגובה ליישובים. יש מתפתח יום קרב ככה די סוער, ומתחילה סדרה מהסלמה של כל ההתפתחויות האלה. דבר נוסף שקורה, ישראל ב-1964 מסיימת את מפעל המוביל הארצי. אין יותר את הצורך הזה לשמור על השקט, פן הסורים יחבלו במפעל המוביל הארצי בעודו בבנייה. את החלק הרגיש ביותר של המבצע, של המפעל הזה, שזה המשאבות והסיפון, מכסים בבטון שאי אפשר יהיה להפציץ אותו. מי שמכיר בנחל עמוד, הכל שם מבוטן, כל המוביל הארצי, השלושת המשאבות עמוק עמוק בתוך תל כנרות שאי אפשר יהיה להפציץ אותם, ועכשיו יש אפשרות להסלים את העניינים. וכאן יש פער גדול בין הזיכרון ההיסטורי שלנו שמבוסס על תחושה סובייקטיבית של האנשים שחיים פה ביישובים, לזיכרון הסורי כמובן, ובאמצע יש את מה שקרה פה, את העובדות עצמם. בתוך ההקדמה לספר של יגאל קיפניס שעוסק ברמת הגולן, סיפורה של רמת הגולן בעת החדשה חושף פער עמוק בין הזיכרון לבין ההיסטוריה. פער כזה גורם בדרך כלל לקושי לקבל ממצאים של מחקר היסטורי על תקופה קרובה לימינו, או קושי להשלים עמם, שכן הזיכרון האישי והזיכרון הציבורי של האירועים מובנה זה כבר, והפרט והחברה נרתעים מעדכונו. בעוד הסיפור ההיסטורי מתעדכן ומתעצב בישענו על מחקר הנעשה בשיטות של מחקר היסטורי, הרי הזיכרון הוא אישי ובררני וניתן לחסדי תעתועים או סוכניו,
ומכאן הפער ביניהם. דדו שנכנס לתפקיד אומר, אם חיי יישובים שלנו יהיו בלתי נסבלים, יהיו בלתי נסבלים גם החיים ממזרח לגבול. אבל דיין בזיכרונות שלו אומר משהו מעניין. בזיכרון ההיסטורי בצדק, אנשי תל קציר, אנשי יעון, עין גב, גדות, זוכרים את ילדי המקלטים. אם באמת היו במקלטים, עשו ספירה בקיבוץ תל קציר והגיעו למסקנה שבממוצע 1-45 יום הילדים האלה היו במקלטים, שזה לא המון, אבל זה עושה רושם חזק. בסך הכל 170 יום הילדים האלה היו במקלטים בתקופה של 18 שנה. זה די הרבה. 180 יום זה לפחות, זה לא מעט. אבל כשבודקים את האירועים האלה נקודתית, לא היה אז צריך לזכור צבע אדום שמישהו מיירט את השידור, את השיגור של הטיל, מנטר את השיגור של הטיל ואומרים, יאללה, יש לכם 7 שניות להיכנס למקלטים. לא היה דבר כזה. מה שכן היה, היו מודיעים למעל של הקיבוץ יום קודם לכן, מחר עלול להתפתח יום קרב, תכניסו את הילדים למקלטים. איך יודעים שמחר יתפתח יום קרב? יוזמים את היום קרב. ודיין בזיכרונות שלו אומר, אני הרי יודע איך התחילו לפחות 80% מהתקריות שם. זה היה הולך ככה. אנחנו היינו שולחים טרקטור לחרוש באיזה מקום שאי אפשר לעשות בו כלום, בשטח המפורז, ויודעים מראש שהסורים יתחילו לירות. אם הם לא היו יורים, היינו מודיעים לטרקטור להתקדם הלאה, עד שהסורים היו מסוף מתעצבנים וכן יורים. ואז היינו מפעילים תותחים, ויותר מאוחר גם חיל אוויר. עוד ממלחמת העולם הראשונה, השנייה, חיל אוויר נתפס כאיזה משהו שאם מפעילים אותו זה מלחמה. לכן תמיד העדיפו להפעיל תותחים. אחת, עוד תפנית שקורית זה שישראל טל נכנס פה לגזרה, וכשהסורים מתחילים את תעלת ההטייה, המקום הקרוב ביותר לראות עליהם זה מעל מגור, והוא מפתח יכולות מיוחדות לטנקים שיוכלו לראות בדיוק למרחקים כאלה. בעצם הוא הופך את ההתקדשות הזאת מול הסורים על נושא המים לזירת האימונים שלו. במקום אחר דיין כותב, אנחנו חשבנו אז, ונמשך די הרבה זמן, שאנחנו יכולים לשנות את קווי ההסכם שביתת הנשק על ידי פעולות צבאיות שהן פחות במלחמה, זאת אומרת לחטוף איזה שטח ולהחזיק בו עד שהאויב יתייאש וייתן לנו אותו. אני עשיתי את זה, לסקו וצ'רה עשו את זה, יצחק רבין עשה את זה כשהיה שם, אבל נדמה לי שמי שהכי נהנה מהמשחקים האלה היה דדו. בסופו של דבר, מלכתחילה, מפעל ההטייה הסורי הוא מפעל שקשה לבצע אותו גם בתנאים נורמליים. התוואי עובר במקום שקשה מאוד לעבוד בו עם כלים הנדסיים. קשה שבעתיים עד כדי בלתי אפשרי שמדי פעם הישראלים, כל פעם במקום אחר, יורים על הכלים הסורים, משביטים אותם, הסורים עוברים לעבוד במקום אחר. כך זה נמשך 3 שנים. הברית, המפעל הסורי היה ממומן על ידי הליגה הערבית שקמה לכבוד העניין הזה. הליגה הערבית קמה במטרה אחת, לפעול ביחד נגד ישראל, לא מתוך איזה שהם סיבות כלכליות ומסחריות ותרבותיות. והסורים לאט לאט מבינים שהמצרים לא ממש איתם ושהם די לבד בכל הסיפור הזה. קצת כסף הם נותנים, אבל מבחינה צבאית הישראלים כל הזמן יורים עליהם, הם נכנסים לימי קרב ואף אחד לא עוזר להם. הם מבינים שהם די לבד בסיפור הזה. 1967, 7 באפריל, לכאורה מתפתח עוד יום קרב אחד רגיל מיני רבים. זה קורה כאן, למרגלותנו, תל קציר, אתם רואים אותם? תל אל קסר, נקרא בזמנו על שמו תל קציר. אנשי תל קציר גם קוראים לגבעה הזאת גבעת רוג'רס. למה גבעת רוג'רס? זה איזשהו סיפור שרק אנשי תל קציר מכירים.
רצו להראות לרוג'רס, זה היה סקרטרי אוף סטייט האמריקאי אחרי מלחמת ששת הימים, והוא בא לראות בעצם למה לא להחזיר את רמת הגולן לסורים, ורצו להראות לו כמה זה בלתי אפשרי. הכינו לו על הגבעה, זה היה שם, זה היה קיבוץ שבקושי הצליח להתפתח בגלל הסיפור הזה של החיים בצל ההר. לא היה שם כלום, אמרו מה, אנחנו נעמיד את הסקרטרי אוף סטייט על איזה כביש ונראה לו, נכין לכבודו. אז הכינו ושתלו עצים והכינו איזה פודיום כזה עם במה, והכינו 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 לכבוד רוג'רס, ורוג'רס בסוף לא בא, הטיסו אותו עם מסוק פה מלמעלה והורה הכל מהמסוק. אבל הגבעה הזאת מאז קיבלה את הכינוי בשם לפי המקומיים גבעת רוג'רס. השטחים שעליהם התחילו מלחמת ששת הימים, ההשתלשלות שלה וההתפתחות שלה התחילו בשטחים שבין תל קציר לבין המצוק. עוד דבר מעניין לציין, במעלה המצוק, בכמעט לפני סי הגובה, יש את מוצב תאופיק העליונה, איפה שהיום תותחי נברון, אז עוד לא היה שם כל כך הרבה עצים והיה אפשר לראות את תל קציר. משם אלי כהן צופה על תל קציר, וכשהוא רואה את הנחלאיות משתזפות עם ביקיני בבריכה, הביקיני הזה היה מאוד מאוד פופולרי, הוא נותן ככה איזה יריקה הצידה, הציוניות האלה, וחוזר להסתכל במשקפת, כל זה תתגעגע. טרקטור לכאורה חורש עוד חלקה, אבל היום קרב הזה מתפתח למשהו הרבה הרבה יותר רציני. תוקפים 20 ומשהו מטרות בסוריה, 6 מטוסי מיג שהסורים מפעילים מופלים, ועכשיו ההסלמה היא כבר על נקודת רתיחה. מי שמנצל את זה לטובתו זה הדוב הרוסי. הם מנצלים את העובדה שהאמריקאים נמצאים בשקועים עד צוואר בווייטנאם, אלה ימי השיא של מלחמת וייטנאם, שהם מאות אמריקאים חוזרים כל יום בארונות הביתה. והאמריקאים מחויבים להסכם משנת 57, הסכם הפירוז בסיני. ולכן הוא אומר לנאצר, והוא דואג, הדרוסים דואגים להעביר את זה לנאצר מכל מיני גורמים, שזה יהיה מודיעינים, שזה יראה אמין, מכל מיני מקורות מוצלבים, שהישראלים מרכזים כוחות אדירים לפלוש לרמה. נאצר בשלב הזה מחויב לרוסים כבר ב-1966 מתוקף ההסכם הגנה הרוסי-מצרי. בעידוד הרוסים, המצרים מקדמים כוחות בניגוד להסכמים לתוך סיני, סוגרים את מיצרי טיראן, ומכאן הרוסים שלא תכננו שיפרוץ מזה מלחמה, אבל עניינים יוצאים מכלל שליטה, ישראל מגייסת מילואים, יש לאט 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 הבנה שדיעבד כנראה שלא בטוח שהייתה נכונה שהולכת להיות מלחמה. באיזשהו שלב כבר אין את היכולת לתחזק את כל מערך המילואים המגויס, ומחליטים לפתוח במלחמה יזומה, מה שאנחנו מכירים כמלחמת ששת הימים שהיום אנחנו מציינים ל-50 שנה. במהלך המלחמה הזאת, וזה כולכם יודעים, דיין היה... אני רוצה אותך, מה שחידשת פה, שהכל התחיל מהשביעי באפריל פה בתל קציר? נכון. מלחמת, כן, המלחמה פורצת מול המצרים, כשהחזית הסורית היא חזית משנית, אבל העלילה מתחילה להתגלגל מפה. כשאומרים לדדו, תשמע, נכון שהכל התחיל בגזרה שלך, אבל עכשיו נוצר מצב, כנראה שהמלחמה הולכת להיות מול מצרים ואתה נאלץ לשבת בשקט, הוא היה מאוד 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 מאוכזב. אבל ביום הרביעי ניתנה לו הזדמנות. דיין, שהיה היחידי שהתנגד לעלייה לרמה, פתאום שינה את דעתו מכל מיני סיבות, התבוסה מול המצרים ואחר כך התבוסה מול הירדנים, וההבנה שהרוסים לא ימהרו להתערב, הוא פתאום משנה את דעתו ומודיע ישר לפיקוד בלי להודיע לאף אחד אחר, כי ממילא היו כבר נתנו את האישור. הוא נותן את הפקודה לעלות לרמת הגולן, בתוך 30 שעות משלימים את הכיבוש. מי שנמצא בסיור האחר בתל פחר, אז בטח שמה מספרים לו שהכיבוש הזה לא היה פשוט, הסורים התגוננו למרות שניתנה להם פקודה להתפנות. זה דבר מדהים, הסורים המשיכו שמה להילחם למרות שניתנה להם הפקודה להתפנות כדי להגן על דמשק. אפילו משדרים אותות שידורי כזב ברדיו הסורי ואומרים
שישראל כבר נכנסה לקונטרה כמה שעות לפני שהיא בכלל נכנסה לשם, רק כדי לשכנע את כל הצבא הסורי שיתפנה משם ויעזור להגן על דמשק. ישראל כובשת את הרמה במבצע מאוד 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 לא מתוכנן, אף אחד לא חשב שנכבוש את הרמה ואף אחד לא תכנן מה לעשות איתה ברגע שתכבש. מה שמעניין לציין בהקשר הזה זה שהראשון שמתעשת זה יגאל אלון. זה מעניין לציין בגלל שפשוט זה מדהים, הבן אדם הזה כבר ביום הרביעי למלחמה, אפילו ביום השלישי למלחמה, מתחיל לרקוח בראש שלו כבר תוכנית אלון, עדיין לא על הנייר, אבל בראש שלו כבר תוכנית אלון מוכנה. כמה הבן אדם הזה היה לו ראש שחוזר מחוץ לקופסה. עוד בהקשר הזה, בהקשר של סוריה, יגאל אלון עוד יותר מעניין. הוא מבקש אישור, כיוון שלא היה לו תפקיד. דרך אגב, הוא היה רמטכ"ל. תודה רבה. מעטים יודעים, אבל יגאל אלון היה רמטכ"ל בששת הימים למשך כמה שעות. בסיטואציות שנוצרה, שהיה ברור לאשכול שהוא צריך לשים מישהו מאותם מיליטנטים שהעם סומך עליהם, למשך יום או אפילו יום וחצי, זה היה ברור שזה הולך להיות יגאל אלון, כי הוא היה חלק מהממשלה, ודיין הצטרף עם בן גוריון, שר הביטחון, והוא כבר התחיל ללמוד את הגזרה, הוא התחיל כבר ממש להתכונן, לקחת את התפקיד, ואחרי, עכשיו, יום או חצי יום, הודיעו לו, חמוד, זה לא הולך להיות אתה, זה הולך להיות דיין. עוד פעם, כן, השניים האלה זה סיפור. אפשר לעשות יום עיון שהיה להם על הסיפור הזה של השניים האלה, דיין ואלון. במקום זה, ביום הרביעי של המלחמה, הוא מבקש מאשכול, הוא אומר, אין לי פה תפקיד, אני רוצה ג'יפ, והוא נוסע אחרי הכוחות הלוחמים ברמת הגולן, ואז הוא חוזר לאיזושהי תוכנית ישנה שהייתה לו כל הזמן ולא הרפתה ממנו עוד מ-1942, כשהוא היה לו איזה תפקיד חשאי, הכוח המסתערב בסורי. הוא הגה אז תוכנית על מדינה דרוזית, מדינת חייץ דרוזית, שהבירה שלה אז בהר הדרוזים, שהבירה שלה זה הסווידה, והוא מתחיל באופן מעשי, עכשיו שיש את רמת הגולן, הוא מתחיל ככה לפנטז את התוכנית הזאת. התוכנית הזאת עלתה שוב פעם למגירה, בשלב גם הרבה יותר מאוחר ניסו ליישם אותה, אבל שלושת הקאמילים שעסקו בתכנון הזה של אחד ירצח בנסיבות משונות, אחד בגש כביכול, ואיך שהתוכנית הזאת ירדה מאחרת. אבל זה ככה מעניין לציין כקוריוז, המדינה הדרוזית, אולי נדבר על זה, נזכיר את זה עוד פעם שנהיה במשולש הגבולות. אם אין לכם שאלות, אז אנחנו נמשיך לתצפית הבאה. נסביר את הנסיעה. רגע, לי יש שאלה אחת. כל המאורעות שתיארת פה ב-46, כתבו לניסיונות הטעיה של הסורים? כן, מבצע סנונית קדם 60 ו... מבצע סנונית 60, נוקי 62, והמבצע פה, מבצע כנרת 55. מה שמדהים זה שהמבצעים האלה, למרות שימוש בחיל האוויר ולמרות ההיקף האדיר של מבצע כנרת, לא היווה עילה למלחמה, כי הסורים פשוט הבינו את הנחיתות שלהם לעומת ישראל, הם הבינו את זה עוד מ-48. נחטפו חיילים גם אזרחים? מלא סורים שבועים. לא, נחטפו ישראלים. יש הרבה דברים שלא הזכרנו, מאיר הר ציון ואחותו בטיול לאורך הירדן נחטפים, היו הרבה הרבה אירועי גבול, אבל אף אחד מהם לא הביא לאיזשהו תפנית בעלילה. התפניות החשובות שהזכרנו זה תפנית תל דן ב-1964 שהביאה להסלמה גדולה בשטח, והאון 1967 זה התפנית שהיא בעצם הביאה בסופו של דבר כתוצאה למלחמת ששת הימים. לב גבעון, ממשיך. שתי נקודות ברשותכם. אחת, אם אני מסתכל פה לכיוון